שלום, שמי יוסי בנישו. אני רוצה להזמין אתכם לפרויקט שאני מקים בשם הום, מרכז אהבת עולם. בבית הספר האחרון שהקמתי זה היה בית הספר גבעול בחדרה, בית ספר הדמוקרטי, ושם הקמתי כמה פרויקטים ייחודיים שילדים מגיל 14 עד 18 יכולים לעבוד במסגרת בית ספר תחת העמותה, לקבל שכר במקום להסתובב ברחובות, וככה החבר'ה האלה היו משתכרים, לומדים מקצוע, לומדים שיווק, לומדים את החיים. החלטתי שאני מקים את מרכז אהבת עולם, הום, למטרה שאפשר להקים את הפרויקט הזה לכל הקהילה, לכל מי שזקוק לחיבוק, לאהבה, לייעוץ. בואו, צטרפו אליי, כל אחד יכול לעזור, כל אחד יכול לתת, כדי שנוכל גם לקבל.